אז כן, כמו שנאמר כבר, נמשיך בסדרה שלנו באיגרת השנייה לטימותיאוס. המשכנו מהאיגרת הראשונה לפני כשבועיים, התחלנו לפני שבוע את האיגרת השנייה, והיום אנחנו נסיים הפרק הראשון מפסוק 6 עד סוף הפרק, עד 18. אני קורא זה להילחם למען הבשורה. להילחם למען הבשורה. האם מה שכבר עשינו הערב, מה ששרנו וחשבנו והתפננו, זה כדאי להילחם עבור זה בחיים שלנו? על האמת הזאת? זה כדאי להילחם? לא? לא יודעים? כן? יש מלחמה טובה באמונה שלנו? להילחם למען הבשורה. אוקיי? אז אנחנו רוצים לראות שפולוס מעודד את הבן הצעיר שלו, הבן הרוחני שלו, טימותיאוס, להילחם למען האמונה, למען הבשורה. אז פולוס, הוא מכיר את הבן הרוחני שלו, טימותיאוס, והוא רוצה לעודד אותו להתחזק גם באמונה, אבל גם בקריאה שהוא קיבל מהאדון. Okay? שהוא קיבל מתנה רוחנית, כמו כל אחד כאן קיבל מתנה רוחנית, לפחות מתנה רוחנית, אולי מתנות רוחניות. אבל כל אחד קיבל, ופולוס רצה לעודד את הבן הרוחני שלו להתחזק בזה, כן? להשתמש בזה. אבל קשה לעמוד לפעמים למטרה, to stand for a cause, זה קשה לפעמים לעמוד למטרה בתרבות או בחברה, אפילו במשפחה לפעמים, שיודעים שהמטרה שלנו היא נגד הזרם של התרבות שלנו, או נגד הזרם שמה שקיבלנו בתוך המשפחה שלנו, בתוך האמונה, בתוך הדת, בתוך החברה הפוליטית שלנו. קשה לעמוד לזה, להגיד אני מאמין את זה, אבל זה נגד הזרם של כל מה מסביב. אז פולוס רצה לעודד טימותיאוס להתחזק באמונתו ולהשתמש במתנה שהוא קיבל למען הוא ימלא את התפקיד שהוא גם קיבל גם דרך פולוס עם הסמיכות ידיים עליו שאלוהים דרך פולוס רצה להפקיד את טימותיאוס. לפעמים אנחנו מרגישים חלשים, אז לא רוצים להתחזק. אז זה דורש משהו מאיתנו. לא רוצים להיות אמיצים, אז זה דורש משהו מאיתנו. אולי רוצים רק להיות אני חלש, מי אני, אחרים אומרים, מי אתה, מי אנחנו לעשות שינוי בחיים שלי אישית, או בשינוי במשפחה שלי, או בתרבות שלי, או נכון, בין החברים שלי, מי אני, מי אנחנו, ומי אתה בכלל. ככה מרגישים לפעמים. יש אחרים שמרגישים חזק בכל דבר, לא מפריע לו, הוא יכול לעשות הכל, יעשה, ולפעמים נופל. כי אנחנו לא נוכל לעשות זה בכוח בלבד שלנו, או בבשר, ברצון הטוב ביותר שלנו. חייבים לעשות זה בשיתוף פעולה עם רוח הקודש, לפי רצון האלוהים. אז פולוס כתב את האיגרת הזאת, שהוא היה בכלא. בגלל האמונה שלו. והוא רצה שנשמע אותו. הוא מחזק אותנו שהוא במקום לא טוב. הוא גם ידע בעוד כמה ימים, עוד כמה שבועות, הוא יהרג בגלל האמונה שלו. הוא ידע, זה הסוף שלי. ואני מוכן. זה בהמשך של האיגרת, אבל ניחמתי את המלחמה הטובה, סיימתי את המרוץ שלי. אוקיי, הוא ידע, זהו.
אני לא ממשיך, הוא כתב את האיגרת הזאת. הוא לא אמר כמה זה לא פייר, כמה הם, זה לא בצדק, למה אני בכלי בכלל, מה הם עושים לי, הם מתייחסים אליי לרעה, הם לא יודעים מי אני בן של המלך, מה הם לא מבינים את זה? לא, לא. טימותיאוס חזק באמונה ולמתנה שקיבלתי. קיבלת שאתה תוכל לעודד ולחזק אחרים, עוד מאמינים, עוד קהילות מקומיות, עוד מנהיגים, לעמוד באמונה, לעמוד באמת שאנחנו יודעים שקיבלנו מאלוהים. בפני כל הסכנות וכל הסיכונים, okay? לא מכל בסדר ואף אחד לא מפריע לנו, שיודעים זה מסוכן, יודעים שאני יכול לאבד עבודה, לאבד חברים, לאבד חיים שלי. לעמוד אז, זאת המבחן לפעמים שתבוא אלינו. אז בואו נקרא את הפסוקים האלה, מפסוק 6 עד סוף הפרק, עד פסוק 18. איגרת השנייה טימותיאוס, פרק א', פסוק פסוקים 6 עד 18. על כן, אני מזכירך לעורר את מתנת אלוהים אשר הענקה לך בשמיכת ידיי. הן האלוהים לא נתן לנו רוח של פחדנות, אלא רוח של גבורה ואהבה ויישוב הדעת. לכן, אל תבוש לא בעדות ארוננו ולא בי, אסירו, אלא סבול איתי את חבלי הבשורה כפי כוח האלוהים המושיע אותנו וקורא אותנו בקריאה קדושה, לא לפי מעשינו כי אם לפי תוכניתו ולפי חסדו הנתון לנו במשיח ישוע מלפני עתות עולם. אבל כעת נגלה חסדו בהופעת מושיענו המשיח ישוע המבטל את המוות ומוציא לאור את החיים והעל כליון על ידי הבשורה. בשורה זאת אני נתמניתי לה לחרוז ושליח ומורה, ובעבורה אני סובל גם את הדברים האלה. אך אינני בוש, כי יודע אני במי האמנתי, ובטוח אני שהוא יכול לשמור את פקדוני ליום ההוא. החזק במתכונת הדברים הבריאים אשר שמעת ממני, באמונה ובאהבה אשר במשיח ישוע. שמור את הפיקדון הטוב בעזרת רוח הקודש השוכן בנו. זאת אתה יודע, שעזבו אותי כל אלה אשר באסיה ובכללם פיגלוס והרמוגניס. ישפיע האדון רחמים על בית אוניסיפורוס, כי פעמים רבות עודד את נפשי ולא בוש בחבלי. אדרבה, בהיותו ברומא שקד לחפשני עד כי מצאני, ייתן לו האדון למסור רחמים מלפני יהובה ביום ההוא. אתה יודע היטב עד כמה הרבה לשרת באפסוס. אז פאולוס מתחיל כאן לעודד ולהמליץ על טימותיאוס, כמו שאמרתי, לעורר את המתנה שיש לו אמונה, כי זה ניתן לנו לשרת, זה ניתן לנו לברך, זה ניתן לנו לבנות הקהילה. לא ניתן לנו רק לשים בצד, okay? רק להסתיר, לא להגיד לאף אחד. אז לכל אחד יש מתנה, עלינו כולנו ללמוד איך להשתמש. אולי קיבלנו משהו חדש, לא ידענו מה זה קודם, לא ידענו מה לעשות עם זה, יש ללמוד, כדי שנשתמש בכל מתנה שקיבלנו לטובת הקהילה, לכבוד האדון, ולתת כבוד לכל אחד בשימוש מתנות שלנו. אז כל אחד יודע מה יש לו, אולי לא, אפשר להתפלל, אבל תשתמש לפי, כמו שאמרתי לפני שבוע, אני חושב, לאלוהים יש כללים בדרך החיים שלנו, במלחמה הרוחנית שלנו. להשתמש כל מתנה לפי הכללים, וכל אחד יכול להגיד תודה לאלוהים.
Okay? ואז יש שלום, גם אם מישהו לא אוהב, סליחה, יש. מי שלא דוחף, יש. כל אחד ללמוד להשתמש במה שקיבל לטובת כולם. אז אלוהים לא נתן לנו רוח של פחדנות, כי אם של גבורה וכוח ויישוב הדעת. במלחמה לא מתחילים להיות גיבורים, אני חושב, לא רובם. יש כאלה שבאמת יודעים להילחם, יודעים לשחק, יודעים לעשות קטטה אפילו ולא מפריע לו. אבל רובנו, אני חושב, לפי מה אני מכיר, זה לא אופי הטבעי שלנו. לא רוצים, אם חייבים, אוקיי, אבל אדון עזור לי כי אני לא ככה. אז אלוהים לא נתן לנו רוח של פחדנות, אלא גבורה ואהבה. איך לעשות הכל בשבילו בגבורה שלו בנו, הרוח הקודש שוכן בנו, ובאהבה שלו יש לאהוב את האויבים. זה משהו אחר. איך לעשות מלחמה נגד אויב, אבל לאהוב אותו באותו זמן. כן? איך לתת אפילו בבית משמעת לילדים שלנו שחייבים את המשמעת לפעמים, שהם יודעים, אנחנו אוהבים אותך, אתכם. בגלל זה אנחנו עושים את זה. אוקיי? Okay? איך לעשות מה שצריך באהבה, בגבורת אלוהים, ועם הדעת שלנו תקין, בריא, לא מפוזר או משוגע. אז אם אנחנו אוהבים את ישוע, נוכל יותר, כי אהבתו גבר עלינו. כן? חסדו גבר עלינו. הוא גדול מאיתנו. אם ניתן לא לנצח אותנו, אנחנו יותר מוכנים ובמקום הנכון לעשות מה שהוא רוצה. לא מה שאני רוצה, מה שאני יודע שהוא רוצה. אז אני, יש דחף בתוכי, אתה חייב לעשות. אולי אני לא רוצה לעשות את זה. כמו יונה הנביא, הוא לא רצה. משה, לא רצה. נכון? ללכת למצרים. אומרים לו, לא, אתה תלך. Okay? אנחנו רוצים להיכנע לרצון האלוהים, והוא יעזור לנו לעשות מה שהוא נתן לנו לעשות ולכבוד שלו. אולי אנחנו לא רוצים לעשות למישהו מה שהוא דורש מאיתנו. לא אוהבים אותו. לא רוצים לעזור לו. לא רוצים לעשות אהבת ישוע מנצח אותנו. Okay. עושים זה בשבילו, עושים זה בגללו, לא כי אני אוהב או לא אוהב מישהו אחר. אם אנחנו נותנים את המחשבות שלנו אליו, אנחנו נקבל מחשבת המשיח. מחשבות שלו, שיחליף את המחשבות שלנו, שלי, כדי שאני אעשה מה שהוא רוצה, ולא לחפש סיבות או תירוצים למה אני לא רוצה, למה אני לא חייב. ואני אצדיק עצמי שאני לא רציתי ולא חייב. לא, הוא מצדיק אותנו, אם אנחנו נאמין מה שהוא אומר לנו, ועושים מה שהוא רוצה. אז יש לנו צדקה. וניתן לו כבוד שהוא עזר לי לעשות מה שהוא רצה. הכבוד שלו, הוא היוזם, הוא המקבל. אנחנו הכלים שלו עלי האדמות. ישוע הוא המופת שלנו. הוא אמר, נכון, לילה לפני את הצליבה שלו, אף על פי, מי שיודע את הביטוי הזה, אף על פי, although, or nevertheless, כן? אבל למרות הכל, אבא, לא רצוני כרצונך. כן? זה הדוגמה שלנו. ישוע כבן אדם הגיע לזה, הוא בא לזה. Okay? הוא ידע, הוא כבר אמר, לזה אני באתי, מה אני אבקש מאבא? לקח את זה ממני? לא, לזה באתי, אבל כבן אדם הוא סבל. והוא ידע, זה גדול עליי.
מה אני חייב לעשות כבן אדם. אבל זה כבוד של אלוהים. גם הכבוד האלוהים שבא אלינו בכלל, ירד אלינו להיוולד ולגדול ולחיות ולסבור כל מה שהוא סבל מהעם שלו, וללכת לצלב, לדעת, לזה באתי, זה כבוד האלוהים. מי יעשה דבר כזה? הוא בא להושיע חוטאים, גם כן לא בא להושיע צדיקים. הוא ירד כדי לסבול, כדי שאנחנו נקבל השמחה של אלוהים בסופו של הדבר. אבל גם כבן אדם הוא סבל. אבל כבן אדם בדמות האלוהים, הוא הגיע לזה שידע, לזה באתי, והוא לא חסך מלהגיד לא כפי רצוני, אלא כפי רצונך. זה כבוד האדם שאוהב את אלוהים. ברגע, באירוע המרכזי בכל היסטוריה, המפנה לכל היסטוריה, ישוע הבן האדם, ישוע בן האלוהים, גילה לנו כבוד האלוהים. כי זה מה שאנחנו רוצים להבין בסעודת האדון. אנחנו זוכרים כבוד האלוהים. ישוע המשיח, במותו. עד שיבוא. אין אדם כזה ואין אלוהים כזה. עלינו ללמוד ממנו אם אנחנו רוצים להשתנות. אבל כמו ששרנו, אם לא רואים אותו בכבודו, לא נשתנה. לא נוכל. אם זה רק שכל, כן, אני מאמין בישוע. לא. אני מאמין שכן, הוא מת. קם ומתים. הוא למעלה. אני מאמין. וזה הכל? לא נעמוד. לא נהיה מוכנים לעמוד. אם זה רק בשכל. אלוהים חייב להפנים את זה, אבל אנחנו חייבים להפנים את זה בתוכנו. לראות כבודו. מי זה הוא שמת בעדי? מי זה הוא שבא אלינו? מי שדוחה אלוהותו של ישוע או אנושותו של ישוע, מגדף אותו. גונב ממנו את כבודו. מי הוא האלוהים הזה שירד לעשות, ומי הוא האדם הזה שסבל את זה. Okay? זה אמונה שלנו. ואם זה לא זה, זה רק אלילות. Okay? אז פאולוס רוצה שאנחנו, הוא אומר לטימותיאוס, אל תיבוש בישוע המשיח. וגם אל תיבוש בי. אני סובל בשבילו. אל תתבייש ממני, אל תיבוש שאתה גם מאמין. אם אנחנו יודעים את מי שאנחנו משרתים, את מי שאנחנו חייבים את נפשנו, אל תתבייש. מי שעובד אצלו, עבורו, אפשר להלל את אלוהים עבור זה. היום, רנדי ואני היינו, ומירטה היינו בראשון לציון, לשלוח איילה לשירות שהיא הסבירה לנו, נכון? לפני כמה שבועות. לשרת את אלוהים. לא יודעים מה מחכה לנו, או איפה מחכה לנו. היא לא יודעת, היא רק יודעת, אלוהים רוצה שאני אלך לעזור, לתת עצות, לתרגם את התנ"ך מעברית לשפה מקומית, איפה שהוא ישלח אותי. Okay? אפשר להלל את אלוהים עבורה. והיא תקבל את התהילה מאלוהים, שהיא תעשה זה כפי רצונו. Okay? אבל אנחנו חייבים להיות שמח שאנחנו מאמינים בישוע. לא קיבלנו רוח של פחדנות, שלא רוצה שאף אחד אחר ידע, אם אנחנו יודעים, זה יגרום לי סבל.
זה קשה. שוב, אני עומד כאן. היו מקרים בחיים שלנו, אבל יש שעשינו, אבל לא עד כדי כך, עוד לא שפכנו דם, כתוב באיגרת אל העברים. עוד לא שפכנו דם לזה. Okay? אף אחד לא יודע מתי יכול להיות שאתה אומר, אני מאמין ישוע, מישהו פשוט יורה בך. אתה לא יודע. אולי, אז ההפתעה הגדולה, לא ציפית. אבל מישהו שאתה חשב, כן, יורה בך, הוא אומר, ואלוהים ידבר אליו, ועוצר אותו. אנחנו לא יודעים. עלינו לא להיות מתביישים או פוחדים באמונה שלנו, גם בעם שלא מקבל אותו. כן? עוד יותר לא בעם שלא מקבל אותו. איך הם ידעו? אם אנחנו מפחדים להגיד אנחנו מאמינים כי אולי נסבור, למה הם יאמינו? בשביל מה זה לא, הוא לא שווה לנו למות בשבילו, לסבור בשבילו, רק לחיות בשבילו, הכל בסדר? לא. שאלוהים ייתן לנו רוח גבורה ואהבה ויישוב דעת. הפוקוס חייב להיות על ישוע בחיים שלנו. אתם יודעים, אתם מכירים אותי מספיק, אני כללי, אתם עושים משהו מפורט יותר לפעמים, איך לעשות? לא יודע, כל אחד שונה. מה אני אגיד, איך לעשות, מה שקשה לי לעשות גם? אולי איך אני חייב לעשות, זה שונה מה את חייבת לעשות. יש לנו כללים, יש לנו עקרונות, יש לנו מצוות, כל אחד באמונה שלו, אלוהים, עזור לי, להיות נאמן לך, לעשות רצונך. יש אלה שיודעים להיות ארכיטקט, יש אלה שיודעים לבנות מה שהארכיטקט סרטט. Okay? לא כל אחד עושה אותו דבר, כל אחד עובד ביחד. כולנו חייבים זה את זה. לא לחשוב, אני יכול יכול, ואני לא צריך אותך. או אתם לא חייבים אותי, כי אתם עושים הכל יכול. כל אחד מוסיף לכל אחד אחר. ואז הוא כן ישנה אותנו, אם נראה אותו בכבודו, וזה הדבר שתפס אותנו, נשתנה, אולי זה לאט לאט, שוואי שוואי, אלוהים, יש לו אורך רוח, יש לו זמן, ניתן לו זמן, גם ניתן לכל אחד זמן לסבול זה את זה. בואו נקרא מאיגרת השנייה אל הקורינטים, פרק ג' פסוק 18. איגרת השנייה אל הקורינטים, פרק ג' פסוק 18. אבל אנחנו כולנו בפנים מגולים רואים במראה את כבוד האדון ונהפכים לאותו צלם מכבוד אל כבוד כמו מיד האדון הרוח. אלה מילים מאלוהים שרק מעיד על מה שאני עכשיו אמרתי לכם. חייבים לראות האדון בכבודו. הפסוקים 9-14, חזרנו לטימותיאוס. הבשורה היא כוח, היא גבורת האלוהים. Okay? זה כוח מאלוהים להושיע גם יהודים וגם יוונים. כל חוכמת העולם הזה, הבשורה, יש כוח להושיע מישהו שחושב הוא לא חייב, לא צריך ישועה. כוח חכם, ילד טוב, דתי טוב, קיבלנו תורה, יש פילוסופים, את הפילוסופים חשובים בעולם, מקבלים מהם. זה מבצר נגד הבשורה.
כי אני חושב אני לא חייב. כמו היהודים אמרו ליוחנן המטביל, שאומר להטביל, להתאבל, נכון? ולהודות על החטאים, בשביל מה? אנחנו כבר בני אברהם. אנחנו כבר עם הנבחר. כבר עשינו ברית מילה. בשביל מה? אז לא, זה לא מספיק. לא מספיק. החוכמת העולם נותן לנו הרבה על מה לחשוב. לא תמיד חוכמה מאלוהים, אבל זה חוכמת העולם. וכתוב, דרך החוכמה לא ימצא אלוהים. החוכמה שלנו מוגבלת. חייב לקבל התגלות ממנו. הוא המשיח חוכמה שלנו. אז נראה דברים שאף פעם לא ראינו, לא חשבנו. כי הוא החוכמה. הוא הבורא של העולם הזה. ואלוהים קורא לנו לקריאה קדושה. הוא קדוש. יש רוח הקודש. הוא לא קורא לנו לעשות דברים פה עלי האדמות שכל אדם אחר יכול לעשות. ובדרך של העולם. אולי נעשה אותו דבר. אבל אנחנו נעשה את זה בדרך אחרת. בצורה אחרת. שמבדיל אותנו ממי שלא מאמין. כי הוא קורא לנו לקריאה קדושה. נתן לנו רוח הקודש לעזור לנו. ישוע הביא אותנו אל תוך התוכנית הנדחית של אלוהים, שאלוהים תקנן לפני זמן. יש לו מטרה שהוא כבר ידע לפני הבריאה. הוא לא שינה את זה בדרך. הוא עשה את זה מראש. אנחנו נכנסנו לתוך תוכנית שלו. מי שרוצה לבוא לישוע עכשיו, ליבשה, יש אלוהים תוכנית בשבילך, בחיים שלך. אולי, אבל זה תוך תוכנית שלו. לא רק תוכנית עבורי שלו, אין קשר למה אלוהים עושה. אנחנו רוצים להשתתף איתו בתוכנית שלו. וישוע בא להגיד לנו את זה בברור. איך להיוושע? לחזור בתשובה, להאמין את הבשורה, לקבל שיחת החטאים, לקבל רוח הקודש, לקבל חיי נצח. ישוע בא להושיע חוטאים. כמה פשוט. אבל למה זה כל כך קשה להאמין? החוכמת אלוהים עלינו. אנחנו חושבים, לא חייבים את זה, אני כבר יהודי, או אני כבר נוצרי. אני לא חייב. לא, חוכמת אלוהים עלינו. ישוע בא לבטל מוות. ועל כליון, הוא קם מן המתים בגוף חדש, גוף שישאר עד נצח. לא יסבול, לא יחלה, לא תהיה בו שום כליון. זה מה שמחכה לנו בתחייה, גוף חדש לנצח, מתאים לנצח. יש לנו גוף עכשיו מתאים למוות. מרגישים את זה כל יום, במיוחד מי שכבר מבוגר יותר, מרגיש את זה עוד יותר. גוף שקיבלנו זה מתאים למוות. ישוע מת בגוף. אבל הגוף שנקבל, אין מוות. הללויה, נכון? יש משהו. יש משהו. ישוע מינה את פולוס להיות כרוז, מבשר, כן? מקריז. את הבשורה, הוא להיות שליח, להיות מורה, ובמיוחד לגויים. פולוס היה מלומד בדת היהדות, אבל אלוהים בחוכמה שלו, אמר פולוס, אתה תלך במיוחד לגויים, שלא יודעים מי אני, לא יודעים את התורה שלי, אתה לא תלמד אותם לשמור את תורת משה, אתה תלמד מהם אותם מהתורה, ו-
ומאה נביאים, מה שמתאים להם עכשיו בברית החדשה. ופטרוס דייג, פטרוס, אתה תלך ליהודים, ובמיוחד היהודים המאמינים, אתה תלך להם, להגיד להם איך להיוושע. באמונה, לא במעשים. בחוכמת אלוהים. לא כמונו. אנחנו מחפשים מי מתאים לזה ומי רוצה לעשות זה. לפעמים אלוהים רואה מישהו אחר לגמרי ממה שאנחנו חושבים. הנה אני פה. זה פלא. אוקיי, אז בגלל שפולוס הלך לגויים, הוא סבל. על ידי עם שלו, על ידי יהודים. אתם זוכרים שפולוס נתפס ועשו מהומה נגדו בירושלים. רצו להרוג אותו, והרומים באו להציל אותו, ופולוס אמר, אני רוצה לדבר להם קודם כל. הוא דיבר להם בעברית, והם שקטו, שמעו אותו. זו השפה שלהם. הוא אמר להם איך הוא קיבל את הקריאה. איך שהוא היה מוכן, והוא עשה, הוא רצח מאמינים, הוא תפס אותם, להביא אותם לכלא, גם לרצח, הוא אישר את הסיקלוט של סטפנוס. ואלוהים אמר לי, לך, צא מירושלים, כי הם רוצים להרוג אותך, לך לגויים. אז היהודים רצו להרוג אותו. הם לא תופסים עד היום. אלוהים אוהב גויים כמו שהוא אוהב יהודים. יש קריאה מיוחדת לעם ישראל. יש קריאה מיוחדת לארץ הקודש, ארץ ישראל, ולעיר ירושלים. אבל כמאמינים, אלוהים אוהב כל אחד שווה. ישוע מת עבור כולם. הם לא תפסו את זה עד היום. הם רצו להרוג אותו. הוא לא ראוי לחיות. כן, עד כדי כך, זה מה שקורה לנו אם אנחנו מאבדים את השכל בגלל שנאה, או בגלל קנאה, או בגלל להתקשות בעצמנו נגד מישהו או משהו אחר. אז פולוס אמר, אבל אני לא בוש לסבור למען המשיח. אני יודע את מי שאני האמנתי, ואני בטוח הוא יכול לשמור אותי, את נפשי, עד היום ההוא, עד היום התחייה. הוא יודע, הוא בטוח. אנחנו חייבים לדעת שאנחנו יודעים. חייבים להיות בטוח. אחרת, אנחנו נפחד. אלוהים יעזור לנו, הוא תמיד מוכן לעזור לנו. אבל אני חושב, לפחות ממני, בדרך כלל הנטייה שלי הראשונה זה להגיד לא למה שאלוהים רוצה. זה נטייה הטבעי. אני חייב להיזכר. נכון. אני רוצה לעשות מה שאתה רוצה. לא מה אני חושב או איך אני מרגיש או מה האינסטינקט שלי. אבל נטייה זה לעשות לא לכן של אלוהים ולעשות כן ללא של אלוהים. זה טבע החטא שעדיין נוחם בתוכי. אז פולוס אומר לטימותיאוס, מלמד אותו לשמור את המתכונת הדברים ששמעת ממני. יש צורה לדבר. יש צורה לדבר שמכבד את אלוהים. יש צורה לדבר שמכבד את האדם. יש צורה לדבר שלא מכבד את אלוהים, לא מכבד את האדם. מי רוצה לשמור אותנו, אני אדבר להם ככה. לא, יש צורה לדבר. גם ללא מאמינים וגם למאמינים. פולוס אומר, תשמור את המתכונת ששמעת ממני. באמונה ובאהבה אשר יש במשיח ישוע. תשמור מה שהרוח הקודש נתן והוא שכן בנו. יש הפסקה. כביכול, ההיסטוריה, זאת ההפסקה, בין ההבטחה שאלוהים הבטיח מלפני זמן, עד ההגשמה
של ההבטחה, שישוע חוזר. ביניהם יש היסטוריה. ואנחנו חייבים ללמוד בהיסטוריה שלנו, כל אחד יש לנו היסטוריה בחיים שלנו. לשמוע מה שקיבלנו, להתמיד עד הסוף באמונה, ולהתחזק באמונה, להתחזק באלוהים, כדי שניתן לו כבוד בחיים שלנו וביחסים בינינו. יש תקווה. אם אנחנו מאבדים תקווה, או סבלנות אפילו, או אין עוד כוח, פשוט אדישים, אנחנו לא נהיה מוכן להתחזק באמונה, לא להתחלש, להתחלש באמונה, להתחזק באלוהים, לדעת אותו, לא להגיד, בשביל מה? לא. אם כן, אנחנו כן ניתן לטבע האדם הישן שלנו לשלוט בנו. אנחנו לא ניתן לרוח הקודש לשלוט בנו. חייסים לגמור את המירוץ, כמו שפאולוס אומר. אני מסתכל קצת בווימבלדון, נכון, הטורניר של טניס. כן? יש אלה, אפילו שהם מפסידים בגדול, זה בטוח, הם יפסידו. אבל ממשיכים לעשות כאילו אולי אני אנצח, אולי אני יכול עדיין. יש אלה שכבר מרפים ידיים. יודעים, לא. אני יודע, הפסדתי. ואין לו כוח עוד. או אין לה כוח. הלך. Okay. אנחנו עושים כוח להמשיך עד הסוף. אפילו אם נפסיד כבן אדם. Okay? או לפי העולם. אבל ננצח ברצון האלוהים. אז פאולוס מסיים את המילים שלו בפרק הזה. להגיד לטימותיאוס מה הוא כבר ידע. כל אלה באסיה עזבו אותי. זה מעניין לחשוב למה באסיה עזבו את פאולוס. זה לא הזמן לדבר על זה. אבל כל אלה באסיה עזבו אותי. אבל יש אניסיפורוס. כן? הוא היה נאמן לי. כן? הוא היה נאמן שאלוהים ירחם עליו. וגם טימותיאוס, אתה באפסוס, זה גם באסיה. אתה, טימותיאוס, תמשיך להיות נאמן במה שקיבלת. ואלוהים יברך אותך ויברך הרבה דרכך שאתה תהיה נאמן לי. אז בפרק אחד אנחנו רואים שאלוהים תמיד כאן בשבילנו. הוא נמצא, תמיד נמצא. הוא קורא לנו להיות נמצאים בשבילו. Okay. אז זה הקריאה. לכל אחד מאיתנו, להיות נאמן לאלוהים, להיות שם בשבילו, להיות שם לעזור בתפקיד, במשימה. לא להגיד, לא, בשביל מה? לתת לו כבוד. אז בואו נתפלל ואז אני אברך אתכם והצוות הלל תגמור את הזמן שלנו. אבא, תודה לך בשם ישוע, כבודך. אנחנו מודים לך על דברך, שאומר לנו את זה. אנחנו רוצים להאמין את מה שאתה נתת לנו בכתב. כדי שנוכל לדעת אותך, וכדי שנדע את רצונך עבורנו, עבור כל אחד מאיתנו, עבור הקהילה, עבור גוף המשיח, עבור עם ישראל. אתה נתת, אתה גילית לנו את תוכנית שלך דרך הבשורה. תודה לך, אדון ישוע, שאתה היית מוכן לסבול עד המוות על הצלב, כפי רצון האב, מה שתקננת מלפני זמן. פלא, מי יכול להבין את זה? ואתה היית נאמן עד מוות על הצלב. סבלת כי ראית את הכבוד והשמחה אחרי הבושת על הצלב. אבל זה היה הכבוד שלך. הללויה. אז אבא, אנחנו מודים לך. תברך הקהילה, כל אחד מאיתנו, כל משפחה, ודרכנו אחרים, בקהילות אחרות, במשפחות אחרות, גם לתת הבשורה לאחרים שלא יודעים אותך, עוד לא יודעים, כי זאת הכוח שלך להושיע. כל אדם, כל מי שיודע, שהוא צריך אותך, איכשהו, אתה פועל
ואתה נאמן. לכבוד שמך הקדוש, בשם ישוע המשיח. אמן. אז בואו נעמוד ונסיים. בואו נעמוד. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. חסד האדון ישוע המשיח, ואהבת האלוהים, והתחברות ברוח הקודש עם כולכם. שבת שלום.